המברך הבא, דוקטור בועז רון, רופא והומאופת שבחר לעזור לחולים בדרך מיוחדת של הקשבה למצוקותיהם וניסיון לרדת לשורש הבעיה. קופות החולים אולי לא יאהבו את הגישה שלו, אבל הקהל שלנו אוהב לשמוע אותו. מזה שנים שבועז מעביר קורס מאלף ומשעשע על אנטומיה, פיזיולוגיה ופתולוגיה של גוף האדם, שזכיתי לסיים אותו, ואני ממליץ עליו לכל מי שרוצה להכיר את גופו ובעקיפין לשפר את בריאותו, ולא מסתפק בפירורים שלמדנו בבית הספר. אז בועז. אהלן. אני כתבתי דף קטן, שאול אמר שחלק מהאנשים תרמו לילדות שלו, אז כמו שאתם רואים, אני, אבא שלי נולד אחרי שהוא נולד, אז לא כל כך תרמתי בתחום הזה, אני מקווה שבתחומים אחרים. לא קלה היא דרכם של פורצי הדרך, הם ברובם כמוך יותר נבחרו מאשר בחרו. מתוך הסבל והמחלות שלהם, הם מצאו דרך חדשה, דרך שהפכה למסע והוא לשליחות. תענוג לראות אותך כאן היום, מוקף כל כך הרבה אנשים אוהבים ומוכרים. רוב פורצי הדרך זכו לחוות את זה הרבה הרבה אחרי שעזבו את העולם. כמו אותו רופא שדובר עליו לא מעט, שסך הכל ביקש שהרופאים ישטפו באקונומיקה את הידיים לפני שמנתחים את האנשים, והוא סולק כמובן. אתה עם ההתנהלות האירופאית הניבוסית הנכבדת לכלים, בגוף עדין כמעט שברירי, באישיות עדינה לא פחות, האם חשבת אי פעם שתהיה נושא הדגל? שתתריס בבטוח למראית עין, שתחשוף את הטיית המערכת, שתפרוס אלטרנטיבה לחיים בריאים יותר. הכל בעדינות, מאוד מאוד אופיינית, כמו שכתובים בספרים, לא לריטלין, חיים טובים יותר, האמת על הסטטינים, לחשוף את כל הדברים הללו לעולם. הרבה ספרים ללא תרופות והרבה למרות רופא כזה או אחר. אי פעם חשבת שתהיה חוף פתוח לאלה שנחבטו והתלטלו עם הגלים, ושתקו שוב ושוב על ידי בעלי השררה, שתהפוך דון קיחוטים לצ'ה גווארה. התחברנו במקרה, אני ואתה, בעולם נטול מקריות. אחמיא לעצמי ואומר שאני שותף לדרך. שותף לגל של התעוררות שפוקד את העולם, רואה באדם אדם שלם, עולם שלם. באיכות ובשוחת החיים, חלק חיוני מבריאות. תפיסה חוזרת אל הטבע. המתנערת מתכתיבים כאלו אחרים. מחזירת החיות לידיים שלנו. לכל אלה ובדרך, אלה שבדרך, בנית במו ידיך קהילה. סיפקת עולם של ידע מנומק ותכנים מרתקים. אפשרות גדילה והתפתחות והתמקדות. פוקוס חדש. לסיום 70 זה אחלה גיל. פעם זה עכשיו גיל, גיל, היום זה גיל. אל תשאר שבוע אנשים כמו פרס, אתה בסך הכל מתבגר. עכשיו אנחנו חוגגים היום, אבל כמו שאני מכיר את שאול, מחר או אפילו אולי היום בערב, חזרה לעבודה. אז נותר לי לאחל לך, קודם כל להגיד שפו, על העולם שהוא אחרי פוקוס. כי לפני פוקוס, אנשים התמודדו עם המון המון ידע רפואי מחברות התרופות, שלא היה מענה. היום אני פותח ספר לסטטינים, ויש עולם שלם שמנומק במחקרים, יש עולם שלם על חיסונים, יש עולם שלם על תזונה, כזו שלא הייתה לפני, לפחות לא היה ידוע. אז הרבה שנים נפלאות וטובות ופוריות, ובריאות כמובן, ואני אוסיף עוד מילה אחת. אני עשיתי את המהפך שלי וגם שאול והרבה מאוד אנשים, גם אלה שעלו על הבמה וגם אלה שלא. ושאלו אותי איך אתה עושה את זה, איך עשית? אז אני מדבר על אברהם אבינו, שהיה עובד אלילים. וכדי שהיה יכול למצוא את העולם האחר שלו, היה צריך לנתץ את פצלי אביו. את אותם אמונות, את אותם מקומות. אני לא בעד מלחמות, אני לא בעד לנתץ. אבל כל אחד מהאנשים, במיוחד שעלו לבמה, היה צריך להתנער בהרבה מאוד אמונות, מהרבה תפיסות עולם שהוא גדל והתחנך עליהם. ושאול זה דוגמה של התעוררות. אז אני שמח וגאה להיות גם עם האנשים שעלו על הבמה, וכמובן עם שאול, בתפנית שאנשים מתעוררים, שמתעוררים לעולם יותר טוב. אז שפו לך ו... תודה. תודה רבה.